שלום, אני שיר, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני כאן היום במסעדת אורנה ואלה, מסעדה תל אביבית מוכרת מאוד, שלמקרה שלא ידעתם, היא גם ויגן פרנדלי. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק מה יש להם להציע לקהל הטבעני, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. אז אנחנו סיימנו את הארוחה שלנו פה באורנה ואלה. שתי מנות בלטו לנו לטובה. המנה הראשונה הייתה מנת הגספצ'ו, שזה מרק עגבניות קר עם ירקות קצוצים חתוכים בצד שאפשר להוסיף למנה. מנה קיצית, מרעננת, טעימה ונהדרת. המנה השנייה שבלטה לנו לטובה הייתה הבאונטי הטבעוני, שזה סוג של עוגיית קוקוס עם גלידת שוקולד מעל. משהו באמת, אחד הדברים הטעימים שאפשר לאכול בתור טבעונים, וכיף לבוא למסעדה ולאכול כזאת מנה אחרונה מושקעת שמיועדת במיוחד לקהל הטבעוני. יש לנו ביקורת קטנה בזה שבתפריט הקבוע של אורנה ואלה לא מסומן איזה מנות הן טבעוניות, אלא כתוב קטגוריה של מנות צמחוניות, ואפשר לייעד את זה קצת יותר לקהל הטבעוני אם אנחנו רוצים להבין מה מתאים לנו ומה לא, אבל בסך הכל נראה שהמסעדה מאוד ויגן פרנדלי. אפשר למצוא את כל הפרטים אצלנו באתר בויגן פרנדלי, ואנחנו מאוד מקווים שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. ביי! Thank you.